אלוף הפיקוד עוד יישב איתכם בצורה מסודרת וייתן לכם את כל הפרטים שאנחנו יודעים. אני יכול להבטיח לך שבשמי, בחלק שלנו, של הימ"מ ויחידות המסתערבים ומג"ב איו"ש, יש אנשים שלא ישנים מאז האירוע, ביחד כמובן, אנחנו חלק, שירות הביטחון, צה"ל, שאחראי הטריטוריאלי, כולם, יש היום הרבה מאוד אנשים שלא ישנים הרבה מאוד לילות, עד שאנחנו נשים את היד על אותם מרצחים, שכרגע זאת המטרה העיקרית של חוד החנית במשטרת ישראל. אנחנו עושים את זה כמובן בשיתוף פעולה עם כל הגורמים. אני מאמין שאנחנו נגיע אליהם ונמצא איתם את הדין. נבוא לראות את כל החיבוק, לא רק שלנו, אנחנו חלק מהעם הזה, ולראות את החיבוק של כל אזרחי מדינת ישראל. ראיתי פה חבר'ה בני העדות השונות שגם כן מגיעים וגם מחבקים, וזה מראה את הגיבוש שיש לנו פה בתוך הלב הזה והנשמה של מדינת ישראל. אז חוץ מלחבק ולהיות איתכם ולהיות לצדכם, אנחנו, כל מדינת ישראל איתכם, אנחנו מאחלים לכם שלא תדעו צער.